אני שומעת את הדלת של הבית שלי נפרצת, ואני שומעת דיבורים בערבית בתוך הבית שלי. אני מנסה להחזיק את דלת הממ"ד, שהם לא הצליחו לפתוח, אבל כמובן ש6 מחבלים שהיו בתוך הבית שלי הצליחו לפתוח את הדלת. הם ירו כדור אחד על הדלת כדי לפתוח. במזל הדלת נפתחה והכדור רק שרט אותי והמשיך ופגע בארון. והם נכנסים ואני אומרת להם, יש לי פה 2 ילדים. הדבר הראשון שאני אומרת להם, בעברית? לא, באנגלית. הם מסתכלים ואז אחד אומר לי באנגלית, אל תדאגי, אני מוסלמי, אנחנו לא נפגע בכם. זה תפס אותי מצד אחד בהפתעה, מצד שני זה הוריד לי הרבה לחץ. וישבתי עם הילדים שלי, והמחבלים הביאו כיסא מהפינת אוכל. היה מחבל חמוש כל הזמן איתנו בממ"ד, והשאר מסתובבים בבית. אחד מהם רואה על השיש בננות, אומר לי, אפשר לאכול אחת? אמרתי לו, כן, אתה יכול לאכול אחת. 2. בסוף השעתיים האלה, אחד מהם סוגר לי את דלת הממ"ד, והם יוצאים.